נעשה הקפה קודם, בסדר? כן, כן, כן. נעשה הקפה. מזמור לדוד. שחרית ומנחה וכן בקומו בחצות לילה לעזור בתורה, זה אומר שאומרתי בחצות יומן קידום הכתורת והפסוכים שאחריה, ואם יתהפלו עשרה אנשים ויקראו יחד קידום הכתורת והפסוכים וזה הסדר, בלי ספק יעשו לו שם דבר. אתה הוא אדוני אלוהינו. אתה הוא אדוני אלוהינו. שיקרו אבותינו לפניך את תקורת תמיד, ועד שבית המקדש קיים כאשר שירת אותם. על יד משה נביא האח לבית ובית רוב הדבר. ויום אחד ומאי יש משה. אני אומר, עצורים, אני מסידה שאתה מתאר מהצעקת,
וריבורים שבעיים ועמד ושתורים מטענים ומתמטרים. מטענים ומתמטרים.